פרק ד' ענה נבוכדנצר שלי הבט בביתי ורענן בהכלי, חלם חזית ודחלינני והרהורין על משכבי וחזבי ראשי יבהלונני. ומיני שים טעם להנעלה קדמי, לכל חכימי בבל דיפשר חלמה יהודעונני. בדיין עלין חרטומיה אשפיה קסדאה וגזריה וחלמה אמר ענה קודמהון ופשרי לה מהודעין לי. ועד אחורן על קדמי דניאל די שמח בלצ'צר כשום אלהי ודי רוח אלהין קדישין בה וחלמה קדמוהי אמרת. בלצ'צר רב חרטומיה די ענה ידעת די רוח אלהין קדישין בך וכל רז לה אנס לך, חזבי חלמי די חזית ופשרה אמר. וחזבי ראשי על משכבי חזה הבד, ועלו אילן בגו ארעה ורומה סגי, רווח אילנה ותקיף, ורומה ימתה לשמיה וחזותה לסוף כל ארעה. עפיה שפיר ואינבה סגי ומזון לכלה, ותחותו היא תתלל חבת ברה, ובענפו היא ידורן ציפרי שמיה, ומנה יתזין כל בשרה. חזה הבט בחזבי ראשי על משכבי, ועלו עיר וקדיש מן שמיה נחית. קרא וחיל וכן אמר, גודו אילנה וקציצו ענפוהי, אתרו עפיה ובדרו אינבה, תנוד חבטה מן תחתוהי וציפריה מן ענפוהי. ברם עיקר שורשוהי, בארעה שבוקו ובאסור דפרזל ונחש, בדתאה דיברה, ובתל שמיה יצטבע, ועם חפתה חלקה בעשב ארעה. לבבה מן אנשה ישנון, ולבב חבה יתייהב לה, ושבעה עדנין יחלפון עלוהי. בגזרת עירין פתגמה, וממר קדישין שאלתה, על דברת די ינדעון חייה, די שליט עילאה, במלכות אנשה, ולמען די יצבה יתנינה, ושפל אנשים יקים עלה. דנה חלמה חזה ענה מלכה נבוכדנצר, ואנת בלצ'צר פשרי אמר, כל כובל די כל חכימי מלכותי, לא יכלין פשרה להודעותני, ואנת קהל די רוח אלהין קדישין בך. עדיין דניאל די שמח בלשצר אשתומם כשעה חדה ורעיונוהי יבהלונה. ענה מלכה ואמר בלשצר, חלמה ופשרה אל יבהלך. ענה בלשצר ואמר, מרי חלמה לסנאך ופשרה לערך, אילנה די חזיתה די רבה ותקיף, ורומה ימתה לשמיה וחזותה לכל ארעה. ועפיה שפיר ואינבה סגי ומזון לכל לה, ו תחותו היא תדור חבת ברה, ובענפו היא ישכנן ציפרי שמיה. אנת הוא מלכה, די רבת ותקפת, ורבותך רבת ומתה לשמיה, ושלטנך לסוף ארעה. ודי חזה מלכה עיר
וקדיש מחית מן שמיה ואמר, גודו אילנה וחבלוהי, ברם עיקר שורשוהי, בארעה שבוקו, ובאסור דפרזל, ונחש בדתאה דברה, ובטל שמיה יצטבע, ועם חבת ברה חלקה, עד די שבעה עידנין יחלפון עלוהי. דנה פשרה מלכה, וגזרת עילאהי, די מתת על מרי מלכה. ולך תרדין מן אנשה, ועם חבת ברה להווה מדורך. ועשבה חתורין לך יתעמון, ומטל שמיה לך מצבעין, ושבעה עידנין יחלפון עלך, עד די תנדע די שליט עילאה, במלכות אנשה, ולמן די יצבה יתנינה. ודי אמרו למשבק, עיקר שורשו היא די אילנה, מלכותך לך קיימה, מן די תנדע די שליטין שמגיע. להן מלכה, מלכי ישפר עלך, וחטאך בצדקה פרוק, ועבייתך במחן עניין, הן תהווה ארכה לשלבתך. כולה מתה על נבוכד נצר מלכה, לקצת ירחין תרא עשר, על היכל מלכותה די בבל מהלך הבא. ענה מלכה ואמר, הלא דהי בבל רבתה, די ענה ונייתה לבית מלכו, בתקף חסני וליקר הדרי? עוד מילתה בפום מלכה, קל מן שמיה נפל. לך אמרין נבוכד נצר מלכה, מלכותה עדת מנך. ומן אנשה לך תרדין, ועם חבת ברה מדורך, עשבה חתורין לך יתעמון, ושבעה עידנין יחלפון עלך. עד די תנדע די שליט עילאה, במלכות אנשה, ולמם די יצבה יתנינה. בה שעתה מילתה ספת על נבוכד נצר, ומן אנשה תריד, ועשבה חתורין יחול, ומטל שמיה גשמי יצטבע, עד די סערה כנשרין רבה, ותפרוהי חציפרין. ולקצת יומיה, ענה נבוכד נצר, עיני לשמיה נתלת, ומנדעי עלי יטוב, ולעילאה ברכת, ולחי עלמה שבחת והדרת, די שלטנה, שלטן עלם, ומלכותה עם דר ודר, וכל דיירי ארעה כלה חשיבין, וחמיץ ביה עבד בחיל שמיה, ודיירי ארעה, ולה איתי די ימחה וידה, ויאמר לה, מה עבדת? בה זמנה מנדעי יטוב עלי, וליקר מלכותי הדרי, וזיווי יטוב עלי, ולי הדוברי ורב רבני יבעון, ועל מלכותי הותקנת, ורבו יתירה, הוספת לי. כען אנה נבוכד נצר, משבח ומרומם ומהדר למלך שמיה די כל מעבדו היא קשות, ואורחתה דין ודי מהלכין בגבה יחיל להשפלה.